המקדחה השולחנית שלי, מה שקראו פעם מקדחה אנגלית, אחת הקניות הראשונות שפתחתי כאן את בית המלאכה, 700 שקלים אצל מסקו, קניית חיי, משרתת אותי כבר יותר מ-20 שנה, מסיבית, כבדה, מדויקת מאוד, אבל אחרי 20 שנה אצלי, ובטח עוד 30 שנה לפני כן, המתג הזה, מתג ההפעלה המקורי, שווק חיים לכל חי. עכשיו התקנתי לה פה מפסק חדש, מה שקוראים מפסק פקט. ומה שבטוח, המפסק הזה כבר ימות אחריי.